רוב עם ישראל, כיום מרכיב קואליציה של כמה 68 מנדטים? מי מייצג אותם בערוצי התבלת הרלתה מול היוש דכדוך שביזות קנייה רפיסות דיכאון? מי? מה אתה יודע? עמית סגל? לא הבנתי את האירוע. אורי אורבך עשה, איזה מהפכה אורי אורבך עשה? אורי אורבך אמר הטובים לתקשורת. לא, זאת הייתה הבעיה. איזה טובים לתקשורת? מי האנשים שנכנסו? מי? שרקי, עקיבא נוביק, רועי שרון, חנוך דאום. מי האנשים? תסביר לי. הרי הם נבלעו בתוך המערכת, הם הפכו להיות הקולות הכי מזמרים שלה. הם התבוללו בתוך הם באו כאילו לשנות, אורי אורבך, בואו נשנה, באו מהציונות הדתית, מאופרה, מזה, מכל מיני כאלה. איפה הם האנשים האלה? זאת אומרת שגם עמית סגל לא מייצג את הגוש האמוני. הוא הרבה פעמים תוקף את החרדים? הוא לא מייצג. איפה האנשים של הגוש האמוני בכל הערוצים האלה? איפה? תן לי מישהו אחד. תן לי מישהו אחד שמייצג, הרי זה הציבור הכי גדול בארץ, זה הקואליציה, נכון? אתה אומר, לא, ויש, ומה פתאום, והיה לפני ערוץ 4. מה היה? מי? היה אבישי בן חיים, הוא כבר לא שם שנתיים. למה? כי הוא לא יכול לדרוך שם. היה אחד. היה שרון גל עבר, היה יאללה חסון עברה, היה ינון מגל עבר, הלך, אין כלום, שממה. זה כאילו כמו שמפזרים רעל על הדשא. אין כלום. על מה אתה מדבר? אין לי מושג על מה אתה מדבר, אתה חי במציאות מדומיינת. איפה האנשים? יש קואליציה, יותר מ2 מיליון אנשים שהצביעו לגוש האמוני. תן לי בן אדם אחד שמייצג את הגוש האמוני באולפנים שלכם. זה אולפנים שלמים. יושבים 8 אנשים, 7 אנשים, 6 אנשים, עוד פאנל, כל היום, מ3 בצהריים, מי הזה, יושבים. מאיפה? מה היה לפני ערוץ 14? מה היה לפני ערוץ 14? אני הייתי הרי בתקשורת 20 שנה, 30 שנה, לא יודע, אני לא זוכר. הייתי בערוץ, הייתי בכל ישראל, הייתי בגלי צהל, הייתי בערוץ 10, הייתי בערוץ 1, הייתי בוואלה, הייתי בזה, הייתי עורך, הייתי מגיש, הייתי כתב, הייתי הכל. מה היה? כלום ושום דבר. מה עמית סגל? אתה משווה בכלל מה שעמית סגל עושה כשמולו יושבים כל התרעלה הזאת לבין מה שערוץ 14? עוד ייכתב בדברי הימים מי עשה פה באמת המהפכה? מי לא פחד? מי עמד מולכם בעוז ושינה את המציאות ושינה את תפיסת העולם ושינה את סדר היום? ערוץ 14 זה נס. בלי זה שמישהו היה בא, כן, מירה לשבילי היה בא ושם את הכסף שלו, כן, ושם פלטפורמה שבה אני יכול לשבת ולהביא את היכולות שלי, זה לא היה קורה. הייתי ממשיך להיות מבוהל וחצי בארון בתוך הערוצים שלכם, עם השליטה האבסולוטית שלכם, שמדכאת כל אפשרות להגיד משהו אחר. הרי אתם בולשביקים.